כשהיינו קטנים הלכנו עם שקית ניילון, ומאז אנחנו כל שנה עושים חלוקה לילדים, זה מלא בכל החומר של הילדים, שיש פה קלמרים, מחוקים, כל מה שצריך, פשוט מאוד שילכו שמחים הביתה ולא ילכו מדוכאים עם שקית ניילון, וזה יעזור להם ללמוד. ילד שהוא עצוב, הוא זה, אז הוא לא לומד, אין לו חשק ללמוד, הוא צריך להיות שמח, הוא צריך ללמוד לבית ספר בכיף ובשמחה. תארו לעצמך, אם הוא בא לבית ספר, הוא בא עם שקית ניילון, כל מה שם תיק חדש. איזה הרגשה הזאת? בידכם הדבר, אנא עזרו לנו לעזור להם, שיהיה לכם כולכם שנה טובה.